טוב, שלום לכולם, תודה רבה על ההקדמה. ביקשו ממני לדבר על מידתיות בסגנון TED, והקצו לי 10 דקות לשם כך. נכון, ביקשתי הארכת מועד. לדבר על מידתיות ב-12 דקות זה לא מידתי. זו תמצית המידתיות ותמצית ההרצאה, אבל אני אעשה את המרב. כדי לדבר על מידתיות, אנחנו צריכים לפסוע צעד אחד אחורה ולדבר בקצרה, כפי שפרופסור שוורץ דיבר, קצת על תכליות סדר הדין האזרחי. אנחנו נעשה את זה יחסית מהר, כי הדברים עלו בהרצאות קודמות, והם אמורים להיות מוכרים לרובנו, אם לא לכולנו. אז תכלית ראשונה של הדיון האזרחי היא מה שנקרא דיוק בתוצאה. כאן אנחנו בתכלית הקודמת, רגע למעלה זה מחזיר, הנה. תכלית הראשונה זה דיוק בתוצאה. דיוק בתוצאה זה מה שאנחנו קוראים חקר האמת, מה שנמצא בעצם בסוף תקנה 1, לחתור לתוצאה נכונה. אגב, תוצאה נכונה ופתרון צודק של הסכסוך הם לא בדיוק, הם לא תמיד אותו דבר, ותכף נראה איך זה בא לידי ביטוי בתקנות וגם נדגים קצת. אז דיוק בתוצאה זה להגיע לחקר האמת, שיש לנו מחלוקת משפטית. דיוק בתוצאה היא להגיע לתוצאה משפטית נכונה. תוצאה משפטית נכונה היא בדרך כלל מה שיש עליו קונצנזוס של רוב מומחי המשפט, שהרוב מסכימים עליו. כשיש לנו בית משפט עליון, זה מה שרוב שופטי בית המשפט העליון חושבים בהרכב נתון. זה בעצם ההגדרה של דיוק בתוצאה. עיקרון נוסף שהוא תכלית שלא ניתן להתעלם ממנה והיא תכלית חשובה מאוד, מתבטאת בעיקרון סופיות הדיון. הניסיון מלמד שככל שנעמיק בחקר האמת וככל שנחפש, נשמע עוד עדים, נזמן עוד ראיות, ניתן עוד הזדמנות, ככה הסיכוי שלנו לדייק בתוצאה עולה. התוצאה גם תהיה יותר נכונה, אולי גם יותר צודקת, אבל אין יתרון להליך משפטי אם בשלב מסוים אנחנו לא אומרים די ונותנים לתובע או לנתבע ליהנות מפירות הזכייה. לצורך העניין, ניהלנו הליך, ביררנו את האמת, הבאנו ראיות, ניהלנו את ההליך שנה, שנתיים, שלוש שנים, לא משנה כמה. אחרי זה אנחנו מנהלים ערעור. הערעור מתנהל שנה, שנתיים, לא משנה כמה, אחרי זה יש לנו גלגול שלישי לבית המשפט העליון, והזכיר הנשיא גרוניס גם אפשרות עקרונית ללכת לגלגול רביעי. אבל אם אנחנו מתחילים הליך משפטי והצדק מגיע אחרי 6 שנים, בפרק הזמן הזה תובע שצריך את הכסף ייאלץ כנראה להתפשר למרות שמגיע לו הכסף שלו, ויותר מזה, הוא עלול להגיע למצב שעד שיעברו 6 השנים, הנתבע כבר לא סולבנטי, כבר אין ממי להיפרע. לכן ידועה ממרה, justice delayed is justice denied, צדק שלא מגיע מהר, לאו צדק הוא, ואנחנו צריכים תמיד לאזן בין שני העקרונות האלה. העיקרון של הגעה לחקר האמת, והעיקרון של סופיות הדיון, מתי אנחנו שמים סוף להידיינות, ואומרים, הקדשנו מספיק משאבים לאותה הידיינות. העיקרון השלישי, מאזן בין שני העקרונות האלה, והוא עיקרון של יעילות. יעילות היא לא מילה גסה, אבל כשאנחנו רוצים לפרש אנליטית מה זאת יעילות, יעילות היא מקסימום דיוק בתוצאה במינימום משאבים. זאת ההגדרה של יעילות. זה שאנחנו אומרים ששופט הוא יעיל, ולפעמים זה נתפס שהוא שופט שרץ נורא מהר ולוחץ את הצדדים להגיע לפשרה, ומסתכל אך ורק על לסיים את התיק, זה לא שופט יעיל. שופט יעיל זה שופט שמקצה מקסימום, שפועל, מגיע לאותו איזון עדין בין היקף המשאבים שראוי להקדיש להידיינות לבין השאיפה לדייק בתוצאה במינימום משאבים. אנחנו תמיד צריכים לשים את עיקרון היעילות לנגד עינינו, ואין בדבר הזה שום דבר פסול. העיקרון הבא, שהוא עיקרון חשוב לא פחות, הוא הנושא של שוויון בין בעלי הדין. הנושא של שוויון בין בעלי הדין, אגב, כל אחת אני פשוט לא חוזר על זה, אבל כל אחד מהערכים האלה נצבע לכם בשתי התקנות הרלוונטיות. בתקנה אחת שהיא מטרת התקנות, ובתקנה השנייה שמפרטת מהו הליך שיפוטי ראוי והוגן שנזכר בתקנה אחת. זה מה שנקרא ה-overriding objective שלנו במשפט הישראלי שהוגן בתקנות. אז השוויון בין בעלי הדין, שיש חלק מהמלומדים במשפט שחושבים שהוא העיקרון החשוב ביותר, אומר לנו שהמטרה שלנו
חלק ממטרות סדרי הדין היא להניח את בעלי הדין על קרקע שוויונית. למה הכוונה? הכוונה היא שאם יש לנו בעל דין חזק יותר שיכול לצורך העניין למשוך את ההליך ולהגדיל את העלויות ולגרום לצד השני להתייאש ולהתפשר גם כשיש לו זכות תביעה טובה, אנחנו צריכים למנוע את זה. אנחנו צריכים לדאוג לזה שאם יש פערי כוחות בידע בין בעלי הדין וכתוצאה מזה לא נוכל להגיע לחקר האמת, כי צד אחד מנצל את הידע שלו לרעה, אנחנו צריכים לבוא בתור בית משפט ולעשות סטופ. הדבר הזה מחייב אותנו להתנהג בצורה שונה לבעלי דין שונים. אנחנו חותרים לא לשוויון פורמלי בין בעלי הדין, להתנהג לכולם באופן שווה, כולם אותו דבר, אלא אנחנו חותרים לשוויון מהותי. אם יש לנו בעל דין חלש ולא מיוצג, אנחנו רואים את זה גם בתקנות החדשות, אנחנו צריכים לדאוג לזה שהוא יבין מה הוא עושה. ואם המשמעות שבעל דין לא מיוצג צריך לקבל הכוונה מבית המשפט, אז בית המשפט צריך לתת לו הכוונה. הדבר הזה בא לידי ביטוי אפילו בכללי האתיקה לשופטים. זאת אומרת, זה לא בא לידי ביטוי בצורה הזו בתקנות החדשות למעט בעיקרון יסוד, אבל בתקנות האתיקה לשופטים כתוב ששופט צריך להושיט עזרה לבעל דין לא מיוצג. כמובן שנקודת הגבול, איפה אנחנו שמים אותה בין לרדת לזירה וממש להתערב בסכסוך לבין להושיט עזרה, הוא קו גבול מטושטש, הוא מצריך איזון, הוא לא פשוט. אבל מי אמר שהעבודה שלנו צריכה להיות פשוטה? שום דבר לא פותר אותנו מהדבר הזה, וזו תכלית חשובה ביותר. אגב, אם לא נחתור לשוויון בין בעלי הדין, לא נצליח גם לדייק בתוצאה, כי התוצאה תהיה עלולה להיות מוטעת. הגינות דיונית, אני צריך לרוץ, מדברת על, על, על דיון תהליכי. השופט צריך לפעול במערכת שיפוטית שהוקמה לפי עיקרון החוקיות, לפעול לפי כללי צדק הטבעי, כל הנושא של שיטה אדברסרית, איסור על משוא פנים, כל הדברים האלה באים לידי ביטוי בתקנות, ואם ההליך הדיוני הוא לא נכון, זאת אומרת השופט יכול לשמוע כמה ראיות שהוא רוצה, אבל אם בסוף המשפט אנחנו נדע שהשופט הוא מקורב לאחד הצדדים, אז אין שוב משמעות לתוצאה שלו גם אם היא הכי צודקת בעולם. צפיות וודאות בא לידי ביטוי, ככל שאנחנו משחקים לפי כללי משחק ברורים יותר, ככה אנחנו יודעים מה לעשות, ככה אנחנו מחלקלים את צעדנו, וככה ההידיינות זולה יותר. עיקרון נוסף, כל הנושא של גישה לערכאות. זכות הגישה לערכאות היא זכות חשובה, היא מתקשרת לנו גם לשוויון, אם אנחנו מערימים קשיים על גישה לערכאות, בדמות התיישנות, מועדים קשיחים מדי, אגרות, ערבונות, אז יש חשש שהשוויון ייפגע, בעלי דין חלשים לא יוכלו לממש את הזכויות שלהם, וכאן אני מסכים לחלוטין עם מה שדודי אמר, אנחנו חייבים לתת לבעלי דין חלשים לממש את הזכויות שלהם כחברה וכבית משפט. כאן בא לידי ביטוי כל העקרונות האלה, ואני מגיע לנושא שלי, אחרי שעבר לי בערך 3/4 מהזמן. התקנה, תקנה 2 אומרת שאנחנו צריכים לנהל את ההליך באופן מידתי, ותקנה 4 אומרת שפעולה לא מידתית עלולה להיות שימוש לרעה בהליכי משפט, אגב שינוי מאוד משמעותי. וכאן אני מגיע למטרה בעצם. כשאנחנו אומרים מידתי, איך אנחנו יודעים מה מידתי ומה המשמעות של מידתיות? התקנות לא אומרות את זה, הפסיקה בארץ למיטב ידיעתי עוד לא אמרה את זה, למעט פסק דין אחד שאני מכיר, ביקשתי מהמרגנים להפיץ רשימת קריאה, זה פסק הדין הראשון, אפשר לקרוא שם את כל הדברים שאני אומר עכשיו וגם הרחבה. אז מהי מידתיות? מידתיות אומרת בשורה התחתונה את הדבר הבא, כשבית המשפט שוקל את היקף המשאבים שראוי להקדיש לכל הליך, לרבות לתקן מחדלים דיוניים, הוא צריך לעשות את זה תוך התחשבות בגורמים הבאים ואני מונה אותם. הגורם הראשון הוא שווי המחלוקת. למה? מהטעם הפשוט שאם נעשתה טעות ששוויה 10,000 שקל, אז בערכים מוחלטים הנזק שנגרם הוא 10,000 שקל. אם נעשתה טעות ששוויה 1,000,000 שקל, בערכים מוחלטים 1,000,000 שקל מכיל כמה? 100 פעם 10,000 שקל? בחשבון אף פעם לא הייתי טוב. אז ברור שזה כמו 100 תביעות, ולכן השווי התביעה הוא פרוקסי להיקף המשאבים שראוי להקדיש לכל הליך. אי אפשר להתעלם מהעניין הזה.
השיקול השני זה חשיבות העניין העומד לבירור. חשיבות העניין העומד לבירור הוא משפיע לנו על היקף המשאבים. לצורך העניין יש הבדל בין אם מדובר בתביעה של, אני לא מקל ראש, אבל תביעה של חברת ביטוח לשיפוי על נזק שנגרם לרכב שהיא שילמה למבוטח, מה שנקרא תביעת רכב. לעומת זאת, שהנזק שחברת הביטוח תספוג אם היא תפסיד בתביעה הוא 2,000 שקל והוא גם מתפזר על מבוטחים רבים. לעומת זאת, כשמדובר נניח בתביעת לשון הרע או בתביעה פיצוי על נזקי גוף של מישהו שתקפו אותו ונשאר עם נכות, ברור שהפגיעה במי שספג נכות שמלווה אותו כל החיים היא יותר גדולה. הזכות, ההגנה על שלום הגוף, התחליף של שלום הגוף, צדק מתקן, היא יותר חשובה, ולכן לתיק הזה אנחנו נקדיש יותר משאבים. יש לי אנקדוטה נחמדה שאני, אין לי זמן לספר, אבל תביעה קטנה שהתנהלה בבית משפט לתביעות קטנות על 5 שקלים. 5 שקלים זה כלום כסף, השופט לכאורה היה מציע את זה לתובע ושילך הביתה, אבל כשהתברר על מה התביעה, עצם הזכות של מנהל בית הספר לגבות 5 שקלים כנס מתלמיד עבור אי החזרת ספר לספרייה בזמן, טענה שהיא מנוגדת לעיקרון החוקיות, אז בשביל זה שופט בתביעה קטנה הקדיש 2 תביעות בגלל החשיבות שבעניין, שיש לו גם השלכת רוחב, זה הרי כמו תובנה ייצוגית. אז חשיבות העניין העומד לבירור, מתי את הכף להקדיש יותר משאבים להידיינות. הדבר הבא זה מורכבות הבירור, מאוד אינטואיטיבי. ככל שהבירור מורכב יותר, אנחנו צריכים להקדיש יותר משאבים, אחרת לא נדייק בתוצאה. הקריטריון הבא זה פערי הכוחות בין בעלי הדין, הוא מתחבר לנו לשוויון והוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו נקדיש יותר משאבים להידיינות כשבעל הדין הוא חלש יותר. אנחנו לגלות יותר סלחנות למחדלים דיוניים, כי בעל דין חלש יותר, לפי עיקרון התועלת השולית הפוחתת, כל שקל שווה בשבילו יותר. אם חברת ביטוח מפסידה 2,000 שקל ובן אדם פרטי דלפון מפסיד 2,000 שקל, אין מה לעשות, זה לא אותו דבר. ולכן אנחנו גם לזה נאחס יותר משקל. שיקול נוסף שצריך לשקול, אי אפשר להימלט ממנו, והוא מתחבר היטב לגישה ניהולית, הוא אינטרס הציבור בניצול יעיל של משאבי השיפוט. כשאנחנו שוקלים אם להקדיש משאבים נוספים, אנחנו צריכים לזכור שבנוסף לאותם מדיינים שאנחנו רואים לפנינו, מאחורינו נמצאים כל אותם מדיינים שממתינים לקבל את יומם בבית המשפט. כשאנחנו מאפשרים לתקן מחדל דיוני לא מוצדק, התוצאה היא שאנשים יחכו יותר זמן למשפט שלהם. וכשזה במכפלות, אם אנחנו מאפשרים לתקן את רוב הטעויות, גישה ליברלית לתיקון כתבי טענות, המשמעות היא שבמקום לקיים קדם משפט תוך 6 חודשים, אנחנו צריכים לקיים קדם משפט תוך 10 חודשים, כי היקף המשאבים מוגבלים. אוכלוסיות חלשות נפגעות מזה. חוץ מזה, אנחנו מתמרצים את מי שחדל ולא את מי שקיים את ההוראות כמו שצריך. גם ללקיים הוראות כמו שצריך יש ערך. לדעת מה הכללים. כמובן, אני מזכיר את הערכים הקודמים, אוכלוסיות מוחלשות זוכות ליותר סובלנות. ואחרון, מה שנקרא מידתיות במובן הצר, את כל השיקולים האלה צריך להכניס לאיזושהי קלחת, בסופו של דבר יוצא תבשיל, והתבשיל הזה הוא כמה משאבים ראוי להקדיש. עכשיו, אין מנוס מהמסקנה שאין דין פרוטה כדין מאה, אבל מה שניסיתי להראות לכם זה שהאין דין פרוטה כדין מאה לא בהכרח מקפח אוכלוסיות מוחלשות. אלה שיקולים חשובים שנכנסים במסגרת השאלה כמה משאבים מידתי להקדיש. עוד 1.5 דקות אני אסיים ברשותכם. אז עיקרון המידתיות בא לידי ביטוי קודם כל ברמת מאפייני ההליך, ודיברנו על זה, לא צריך להזכיר הרבה. לתביעה קטנה אנחנו מקדישים דיון אחד, ככלל המערכת מקדישה 20 דקות, פסק דין אמור להינתן באותו יום, מקסימום עד 7 ימים אחר כך, אין זכות ערעור על פסק הדין. אחרי זה יש לנו סדר דין מהיר עד 75, כבר שתי ישיבות. יש לנו תביעה רגילה, עד 300,000 יש לנו ערעור דן יחיד, אחרי זה יש לנו תביעה רגילה, תביעה מחוזית וכן הלאה. הדבר הזה תמיד היה, זאת אומרת העיקרון של אין דין פרוטה הוא אימבדד בתוך ההליך שלנו עוד לפני הרפורמה. אחרי זה יש לנו מידתיות ברמת אופי העניין. אם אנחנו רוצים לקחת
סוג עניין פרדיגמטי, תסתכלו על נזקי הגוף. כל מי שמתמצא בנזקי גוף יודע שהגישה בנזקי הגוף, בגלל פערי הכוחות, היא הרבה יותר סלחנית כלפי מחדלים דיוניים של תובעים. של תובעים, פחות של נתבעים, אבל גם של נתבעים, כי הצדדים גם קולגיאליים, המציאות בנזקי הגוף מאוד מורכבת ומאוד מאתגרת את הרפורמה. מי שרוצה אותו פסק דין ברשימת הקריאה, שאני אשמח להגיד את המספר שלו בסוף, מרחיב בעניין הזה. ודבר אחרון, ברמת הפסיקה, לא נשאר לי זמן, אבל אני ממליץ לכם לקרוא פסק דין שניתן לפני יומיים, שמראה כמה המידותיות מורכבת. פסק הדין בעניין כהן נגד הלשכה לסיוע משפטי, שמראה לכם איך תיק על 5,000 שקל תביעה קטנה ושישה בקבוקי בוסם, כששווי המחלוקת האמיתית היה 500 שקל, הגיע לדיון בבית המשפט העליון במותב 3, עם פסק דין עקרוני, עם אמירות, והמידתיות היא מורכבת, כי השופט סולברג שכתב את פסק הדין, אומר מצד אחד, לא הגיוני מה שאני עושה, לא הגיוני שאני מקדיש לזה את המשאבים, אבל מצד שני, כיוון שהייתה בפסק הדין כן איזושהי אמירה עקרונית בעלת השלכות רוחב, אז הוא מחליט בכל זאת לעשות את זה, ואתם רואים, אתם רואים, ממש רואים את הפנים שלו, אני ראיתי את הפנים שלו לעיני רוחי, איך הוא מתלבט ומחליט, הוא אומר לעצמו, אני לא מאמין שעל ה-500 שקל הזה זה. אגב, שווי הסכסוך היה 500 שקל כלום, 3-6 בקבוקי בוסם, עם 50 מיליליטר, משהו באמת קטן קטן, האירור נדחה עם 1,800 שקל הוצאות משפט, שזה יותר מכל הסכסוך, ובית המשפט העליון נדרש, כשלעצמי אני לא מכיר בית משפט עליון במדינה מערבית, שדן בצורה כזאת ובדברים כאלה, אני לא אומר את זה כביקורת, אני אומר את זה בהתייחס, דווקא בהתכתב עם הדברים של פרופסור שוורץ, שבית המשפט העליון שלנו מצד אחד ער למידתיות, אבל מצד שני, הוא לא שוכח את האנשים הקטנים, וכאן דובר בערעור על החלטה של הסיוע המשפטי לא לתת ייצוג משפטי, בתיק שלא היה בו שום הצדקה לתת ייצוג משפטי. תודה וסליחה על החריגה.